ולכל אדם יש חפץ במלאכה או סחורה מבלתי זולתה. כבר התביע האל לה את אותה סחורה, את אותה עבודה, בטבעו אהבה וחיבה. וכן בשאר החיים, כמו שהטביע האל לה את טבע החתול, צדת העכברים. טבע הנץ, צדת מה שראוי לו עופות, כל מיני עופות קטנים, זה מחפש, מחסל אותם. טבע האייל, צדת הנחשים. וכן, יש מן העופות שיצודו הדגים לבד. שום דבר, רק דגים. וכן בטבע מין ומין ממיני החיים נטייה ותאווה אל מין ממיני הצמחים והחיים. רק את הצמח הזה הוא אוהב. הוא לא יאכל שום דבר. שום דבר. רק את הצמח. תכף נסביר את העניין. הוטבע עליו להיות סיבה למזונו. את מה? המזון הזה. הירק הזה. הצמח הזה. הזרעים האלה. לא זולת, שוב, תן לו זרעים אחר, תאכל? לא, רק הזרעים אחר, אם לא הוא ימות, עד כדי כך. תכונת גופו ואיבריו ראויים לדבר הוא, גם הקדוש ברוך הוא ברא אותו, בנה אותו, ייסד אותו בצורה כזאת, שיש לו בדיוק תנטיות לדבר הזה. כפי הארוך, שוק ארוך לעוף שהוצד את הדגים, הקדוש ברוך הוא ברא אותם, כשן והציפורן החזק לארי, והקרניים לשור ולאייל, אשר תוכן מזונו מן הצמח, לא נתן לו כלי ציד והטרף. טוב, נחזור על העניין הזה, כי זה יסודי מאוד, מעניין, זה משהו מפליא מאוד, שהקדוש ברוך הוא, עשה שאדם יהיה לו נטיות. זה נמצא. והקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה כדי שהעולם יהיה מושלם. שיהיה בו כל מה שצריך. שיהיה בו כל מה שצריך. מה יש? יש בן אדם, אהבה שלו זה לצייר. יש לו כישרונות, יכול להיות מהנדס, יכול להיות עורך דין, ולהרוויח, יכול להיות נדלניסט, יש לו כישורים גבוהים, לא. לא, אני לא נכנס לדגם הזה, אני צייר. אני ציורים, רק ציורים. הוא תראה אותו כל הזמן ציור. ציור. יש בן אדם שהנטייה שלו, מה? זה בנייה, לבנות. לבנות. קשה לו, קם בבוקר מוקדם, מעמיס על עצמו, עולה 12 קומות, 15 קומות, 17 קומות, עולה, מטפס, טיפוסים, סכנות, הכל. ומה איתך? תשמע, מה? אתה כבר ברוך השם מיליון, בוא תעשה, תפתח משרד לתיווך, תתחיל להיות נדלניסט, תתחיל להיות, מה פתאום? בשום פני ואופן. זה העבודה חן מלאכה על בעליה. הקדוש ברוך הוא יטביע בו אהבה לזה. יש בן אדם, יגיד לך, אני, הוא רק צבעי. תראה כמה אתה מרוויח בצבע. תשמע, אתה יודע, אם תהיה אינסטלטור, אתה עושה תיקון אחד, אתה מרוויח 500, איפה אתה? בית שלם עד שיתנו לך את 500. תשמע מה שאני אומר לך. בוא תהיה אינסטלטור, תעבוד, תרוויח טוב. לא, לא, אני רק צבע. לא מסוגל לראות לו ברזלים, תעזוב אותי עם ברזלים. מה קרה לך? לא. יש אחד, אוהב בנו. ויש אחד, נעליים. תן לו נעליים, זה רק.
שיהיה לו מפעל, או מפעל, או, או סנדלרות, או סנדלריה. זה, מה יש? מה זה רווח יש לך? לא, זה אני מסתדר, זה אני אוהב, ככה מסודר, יפה, אני עושה את זה כל כך, אתה יודע איך אני מסדר, אתה יודע איך אני מסדר, איך אני מסדר את הסוליות, אתה יודע איזה דיוק, אין בעולם, תראה, מה יש? הנטייה שלו, זה, יש אחד, נגרות, נגרות, תשמע איזה ארון, תשמע איך, תראה איזה דיוקים עשיתי, תראה איך, נגרות, אבל אתה לוקח קרשי, ואתה מועמל, ואתה זה, לא, זה נגרות, הקדוש ברוך הוא, ויש אחד, הנטייה שלו, תתפלו לשמוע, לעבד אורות, לקחת אורות, עם שערות, עם הזה של בהמות, ולדעת איך לעבוד כל השערות, כולם להוציא לזה, לסדר, ולשים אותם בתוך, בתוך סיד, ובתוך, ומסריחים, חוץ מהכבוד, וואי, איזה ריח, נורא והיום, לא מסוגל בשום פנים ואופן, הוא לא מסוגל, אבל, זה, הוא מסוגל, וזה הטוב בשבילו, אין בעולם, איזה יופי, איזה טוב, וזה, מה אתה מדבר? קילומטר אחד בני אדם לא יכולים להתקרב לשם. מה אתה מדבר? כשרוצים להיפגש אתך, אומרים לך, תשמע, תבוא קילומטר אחד פה. לא יכול, אני לא מסוגל. הוא לא מסוגל להיות בקילומטר של, של הריח, של העיבוד עורות האלה. אבל הוא לא יודע מה אתם מדברים. לא יודע מה אתם מדברים. למה? גם אנו, הקדוש ברוך הוא, נתן בטבע שלו, שהוא והוא שמח מהמלאכה שלו, והוא נהנה מהמלאכה שלו, ומרוויח מהמלאכה שלו מה שצריך. זה, ויש אחד, תן לו חביבי, נהגות. שנהג, שנהג. זה, בשבילו, זה משהו, דרכים. תשמע, מה אתה? זה, בשבילו, זה אבא שלו. כל אחד ואחד. ויש אחד, אוהב ספרות. הוא בשבילו, זה עולם לא. אבל תשמע, את העיניים שלך מסכן, ואתה כל כך בדיוק, ואם לא חשבת, ואתה ירא שמיים, אם אתה לא, לא, לא חיוונת, לא זה, זה כבר פסול, ואתה פוסל את זה, ואתה אומר, לא, זה אסור לזה. מה? תגיד. איך אתה? ויש אדם, זמר. זמר. איי, אני הקול שלי, איזה קול, איזה, תראה, אוכל ללכת ולתרוח בלילות, להישאר עד אחת בלילה, עד שתיים בלילה, וזה. אבל זהו, אני זמר, לא יכול. למה? למה הקדוש ברוך הוא השתבח שם? זה לא סתם בשביל רווח של בן אדם. שהעולם לא יחסר בו כלום. כלום. שיהיה בנאים, שיהיה נגרים, שיהיה סיידים, שיהיה סנדלרים, שיהיה תחייתים, חייתים, יש חייתים, וואה, וואה, כמה. זה לא, לא שייך. זה מה שהנטייה שלו לזה. ויש ציידים, הוא נכנס בסכנות, בים, בזה הוא נכנס וצולל 30 מטר, 50 מטר, בתוך הים, 40 מטר, יותר איפה, קילומטר אחד. והוא צולל בפנים, לוקח בלונים של חמצן, כי אין שם חמצן, והוא צולל, מה יש? פש, יש שם איזה שורי, בורי, גורי, משהו ככה שהוא יוכל איזה, לצוד אותו, והוא צד אותו, וזה, ותראה, באיזה אופן. מה? והוא לא, הוא לא יכול. תגיד לו, תשמע, תראה, מדברים איתו המשפחה, איזה סכנות, איזה... כמה פעמים הייתה בסכנה גדולה, תראה מה זה, ואיך, איך אתה ממשיך? לא, אני ממשיך, כי זה המלאכה שלי, זה אני אוהב. כל אדם, התחביב, מה שהוא אוהב. אין מה לעשות. וזה החובת הלבבות כותם לנו כאן, יסוד גדול מאוד בחיים. לכל אדם, יש חפץ במלאכה, יש לו חפץ במלאכה, והוא אוהב את המלאכה הזאת, אל תיתן לי מלאכות אחרות, תעשה לי טובה, אל תכניס אותי, אני אוהב. או סחורה, יש בני אדם סוחרים,
הם ילכו באוניות, בספינות, בזה, בכל מיני טלטולי ימים ודרכים. למה? סחורה, להביא סחורה, לקנות סחורה, זה למכור סחורה, זה סחורות. זה המוח שלו, סחורות. או סחורה בלתי. כבר התביע האל בטבעו אהבה וחיבה. השם יתברך, שם אהבה כזאת לכל אדם ואדם למלאכה שלו. למלאכה שלו. יש לו אהבה. אתה אל תגיד לי שזה לא טוב. אני אומר לך שזה הכי טוב. חבל שאתה לא זה. והוא צוחק. הוא אומר, מה הוא רוצה ממני? מה אני אלך? אני אלך אני עכשיו להיות בניי. אתה חילה, מה אתה רוצה ממני? שאני עכשיו אני בלוקים על זה. מה אתה מדבר? והוא צוחק עליו. אתה יודע מה זה? תראה מה זה. אתה בונה בניין. וכן בשאר החיים. כל החיים. הקדוש ברוך הוא יטביע בכל חי איזה משהו מסוים. וזה הפרנסה שלו כזאת, זה הפרנסה. גם בחיים, בחיות, בבהמות, בציפורים, בדגים, בכל. וכן בשאר חיים כמו שיטביע בטבע חתול, חתול, כל יום תראה אותה רק איפה תצליח לצוד. וואי, איזה אחלה. וואי, וואי, זה בשבילה, זה משהו. או, זה אצלה, צדת. בטבע הנץ, צדת, מה שראוי לו מן העוף. טבע אייל, צדת הנחשים. וכן, יש מן העופות שיצודו רק דגים. שום דבר, הם לא מסוגלים לאכול רק דגים. וזה כל המגמה שלהם. הם עומדים, ועומדים שם בים, ומתבוננים עד שהדג מגיע לאיזה מקום, פותח את הפשרו, צולל, ותופס אותו. וואי, תפס את הדג. בשבילו כמוצא של הרב. וכן בטבע מין ומין, כל מיני תאווה, כל מיני צמחים, אחד הדבר הזה. יש איזה ציפורים, אני זוכר בילדות שלי, שיש איזה ציפור, שיש לו את המזון שלו, אם אין לו את זה, הוא ימות. הוא לא יאכל כלום. תן לו כלום, שום דבר. לא זרעונים ולא לחם, חס ושלום. מה פתאום? יש לו רק איזה זרעונים מסוימים, שרק הזרעונים האלה זה המאכל שלו. אם אין לו את הזרעונים האלה, הוא מת מסכן. הוא לא יכול להתקיים. הקיום שלו, כך הקדוש ברוך הוא נתן לו תנטייה רק לזרעונים כאלה. הוטבע עליו להיות סיבה למזונו, תכונות גופו, עבריו, ראויים לדבר. הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצורה כזאת, שיהיה לו בדיוק את הנטייה הזאת. כמו הפה הארוך, שוק הארוך, זה יש לו איזה שוק, וואי וואי, יש עופות כאלה שהשוק שלהם, זה כמעט, הגובה שלו זה מטר, עוף. מה זה כל כך? בשביל מה הוא צריך? בשביל מה הוא צריך? בשביל מה? הרגליים כאלה ארוכות, בשביל מה? כי הוא צריך לעמוד במים, בתוך המים, כדי לצוד את הדגים. אז נתן לו הקדוש ברוך הוא רגליים, כדי שאוכל לעמוד ולהביט בעיניים, להביט בפנים, שהוא צד את הדגים. שן, ציפורן החזק, השן של הארי, ציפורן שלו, הקרניים לשור, לאייל, אשר תוכן מזונן מן הצמח, לא נתן לו, בין אלה שאוכלים ככה, לא נתן להם כלי צייד, לא צריכים את זה. ועל הדמיון הזה, תמצא מידות בני האדם, וגופותיהם מוכנות לסחורות ולמלאכות, ומי שמוצא במידותיו וטבעו, וחושף אל מלאכה מהמלאכות, ויהיה גופו ראוי לה, יוכל לסבול את תורחה. הוא יחזר אחריה. רק זה. אני רוצה, למה? אבל את הכישרוני, אומרים לו, אתה יודע איזה מוח יש לך, אתה יכול להיות. אני לא, אני רוצה רק את זה. את זה אני אוהב. יחזר עליה וישים אותה סיבה להבאת מזונו. וכל זה עשה הקדוש ברוך הוא, כדי שהעולם כולו יהיה מורכב מכל הדברים האלה, כדי לבנות עולם. שהוא מושלם. זה העולם כולו מושלם.
ממש מושלם. כך הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו. ויסבול את מתקה ומרירותה. גם המרירות שבזה הוא יכול, הוא יסבול. הוא מתעייף זה, אבל לא, בסדר. אני הצלחתי לבנות היום קרוב ל-100 מטר של בלוקים. אתה יודע מה זה? מה זה? 100 מטר בלוקים היום. הידיים שלו כמעט שבורות, רצוצות, הגוף שלו רצוץ. אבל מה? הצלחתי. הצלחתי. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצורה כזאת. למה? כדי שהעולם ייבנה. שיבנו את העולם, יבנו בתים. כי אחרת בן אדם. יגיד, מה לי ולמה? מה פתאום? אף אחד לא ירצה. איך ייבנו בתים? איך ייבנו? ויש בני אדם שישבו רק... היום זה כבר, יש כבר מכונות, אבל פעם, גם היום עדיין זה יש, נמצא אצל הערבים, זה מצוי מאוד, לשבת לסטט. יש האבנים, לעשות בהם חורים, חורים כאלה, לעשות שיהיה, איך קוראים לזה, חירולים כאלה, חירולים, חירולים, לסטט. הוא יושב כל הזמן כזה. כל הזמן. היה פה אחד שעושה, הוא עשה את כל הבלטות של כל הבניין. מזה 10,000, יותר מ-10,000 מטר בלטות, הוא עשה. כמעט 10,000 משטח של 10,000. כל היום תראה אותו, משעה לפני 7 בבוקר, לפעמים הרבה לפני 7, כבר מושטח על הארץ, עם הגב ככה, למטה, דבק, כל, אני משתגע, והוא יושב לפעמים מ-7 עד 7 בלילה, 12 שעות, ככה, עם ראש, אני 5 דקות, 10 דקות, אם אני אעשה ככה, אני לא מסוגל, והוא, אני אומר, עם ראש עולם, איך הוא מסוגל? וזה לא יום, יומיים, שום דבר, לא חופש, לא שום, אם היה יכול בשבת, גם בשבת, פעם אפילו טעה בשבת, שמענו פתאום דפיקות, עד כדי כך. עד כדי שמענו, והוא תלך לטוזן, מה קרה לו? מה זה? אוי, שכחתי ועד כדי כך, זה תבוע בהם, תבוע בהם. וזה נותן להם, זה הקדוש ברוך הוא, ברא אותם בצורה כזאת, ברא אותם בצורה כזאת. וזה בנה, וזה נגר, וזה ככה, וזה בורסקי, זה חיר מלאכה, כל אחד ואחד. וכל אחד ואחד תגיד לו שתבוא תהיה נגר, מה פתאום? הוא יודע, הוא צורף, תגיד לו בוא תהיה נגר, מה פתאום? אתה מדבר שטויות, מה אני לא יכול לך אחרת, רק צורפות. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותו כדי שיהיה טבעות, שיהיה זה, אפילו שאולי בנגרות ירוויח פי 10, הוא לא ילך. למה? זה חן מלאכה על עושה. וזה האדם צריך לדעת, כל זה עשה בורא עולם כדי שהעולם יהיה לו בדיוק מושלמות, שיהיה מושלם הכל, שיהיה כל מה שצריך בעולם. צריך ארונות, צריך כיסאות, צריך שולחנות, צריך ברזלים, צריך חלונות, צריך זה, צריך זכוכיות, אחד זכוכיות, וואי, אחד, וואי, תפס את הזכוכית, קצת נתח לו, לא רוצה, אני אעזוב אותי מזגגות, מה פתאום? ואחד זגג, הוא זגג, 50 שנה הוא זגג. 50 שנה, אני מכיר אותו, 50 שנה הוא זגג. כמה פעמים חתך את היד, כמה פעמים, לא, שום דבר. שום דבר, והוא יגיד לך שאין כמו זה, זה הכי טוב, מי שרוצה, ראי, ילמד רק זה גגות. ויסבול מתקע, יש בזה מתיקות בשבילו, ומרירותה, גם את המרירות שלה הוא יסבול, זה בסדר גמור. שוב, אין דבר, היה קשה, אבל בסדר גמור, הסתדרתי. ועל יקוץ, כשימנע ממנו הטרף בקצת העיתים, ואח, מה צריך? צריך לפתוח באלוקים. אח יפתח באלוקים שיספיק לו תרפו כל ימי חייו. וזה זה בעצם הכותרת של כל העניין. נכון, יש לך איזה עבודה, אתה נגר, אתה רצף, אתה זגג, אתה סופר, אבל תדע לך, תפתח באלוקיך. שהוא הממציא לך, הוא הממציא לך את מזונך.
אפילו שאתה עושה, ואתה חושב שזה מביא לך את טרף, לא. הממציא זה בורא עולם. הוא הממציא. ואם לא, אז יש לו דרכים לבורא עולם, גם שלא יהיה לו. גם שלא יש, יישב בבית, מסכנים, יש אנשים, מאז כבר 10 חודשים יושבים בבית. 10 חודשים יושבים בבית. ויכוון בתרדת ליבו וגופו, בסיבה מן הסיבות וסיבוב עליה, לעמוד במצוות הבורא יתברך. כך קדוש ברוך הוא גזר, שציווה האדם להתעסק בסיבות העולם, בזעת אפיך תאכל לחם. הקדוש ברוך הוא גזר. כך גזרה חוכמתו יתברך. החטא הביא שבן אדם, כך היה צריך להיות מזונו, איך היה האדם הראשון. איך אומר המדרש, אדם הראשון קודם החטא שברא אותו בורא עולם, ברא לו את כל הסיבות להכיל לו את הכל שהוא לא יצטרך לעשות. רק לחשוב באלקות, לחשוב בשם ולהיות דבוק בו. כך ברא הקדוש ברוך הוא את האדם. בשביל זה ברא את האדם. אבל מה? וכך היה יושב בגן עדן, כתוב שמלאכי השרת היו צולים לו, צולים לו, ומשקים אותו ינות, כל מיני סוגים של ינות, בצינורות, פה, בוא, תשאב, כך, עד הפה, עד הפה. מלאכי השרת, וכיוון שחטא נטרד, הוציאו אותו מגן עדן, ושמו את להט החרב המתהפכת, לשמור על עץ הגן, והוא יצא החוצה, אין לו שום דבר. כלום בחוץ, אתה תכין את תרפיך, עד שתוכל למצוא את מזונך. כך בורא עולם עשה שהאדם, אבל אני הכנתי לך את הכל, אבל חטא אחד יאבד טובה הרבה. רעה אחת תאבד טובה הרבה. איבדנו. לכן כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, בזעת אפיך תוכל לחם, אין מה לעשות. וזה אז זה עת הפכה. אבל יש בן אדם שהוא מזיע כל היום, מסכן. יש בן אדם, אומר רק אני אקיים את מה שמצוות הבורא, אמר שאני אני מזיע קצת, קצת, שעה, שעתיים בשאר, יושב, עוסק בתורה. למה? הקדוש ברוך הוא ציווה שהוא צריך להזיע. הקדוש ברוך הוא אמר כמה? אמר, הקדוש ברוך הוא אמר 10 שעות אני צריך להזיע? לא. אמר, זה עת הפכה. לא תפך, גם חצי שעה, אם אני כבר טרחתי חצי שעה, זה מספיק. כי הקדוש ברוך הוא, אם מעט ואם הרבה, יוכל. הקדוש ברוך הוא נותן את מאכלו של האדם. זה לא תלוי בכמה אדם משקיע. העיקר התוצאה זה ביד בורא עולם. תוצאה ביד בורא עולם. אבל זה לפי רצונו של האדם. אם הוא חושב שהוא באמת מנקה את החטא שלו על ידי הזעה הרבה שהוא עובד 12 ו-14 שעות, אין הכי נמייס, בבקשה, תנקה את החטא שלך, של בזעת הפך התוכל. אבל אם זה צדיקים, היו, תדעו לכם, בכל מקום, מצאנו רבי יצחק נפחה, רבי אבי נגרה, רבי שמעון הפקולי, כל אלה, תנאים, קדושי עליון, תנאים קדוש עליון. זה רבי שמעון הפקולי, רבי יצחק נפחה. מה זה רבי יצחק נפחה? קדוש עליון. רבי יצחק, הוא היה נפח. מה היה נפח? אתה חושב שישב כל היום לנפח? ישב, נכנס חצי שעה, שעה. זה הכל. רק בשביל להספיק מזונו, והשאר ישב, תנה אלה כי עסק בתורה יום ובלילה. זה, ולמה? אמר, כדי שאני לא נהנות מאחרים. הם פשוט, הם כל כך פחדו מגזל. הצדיקים האלה פחדו מגזל. אולי מישהו לא ייתן לי והוא לא כל כך רוצה ונמצא כאילו שחס ושלום אני גזלתי אותו. לכן, לא. אני לא מוכן בשום פנים ואופן להנות משל אחרים. אני הנה רק ממלכתי. זה גדולה מלאכה שמחממת בעליה. אני רק ממלכתי. ולכן היו עוסקים, אבל כמה עסקו? אתם חושבים שישבו לעסוק כל היום? זה היה לו שחר,
זה רפפה, יש לך, זה רבי רבי טרפון, היה לו, זה כל מיני דברים. זה לא, הם עסקו בדבר הזה בצורה מינימלית, כי כל חשקם ומגמתם זה למצות את החיים שלהם בתורה, בהתעלות, בדבקות, בבורית ברך. אבל בן אדם טועה, אומר לו, מה אני צריך לעבוד, חביבי, בשעת הפיך תאכל לחם. כן, תמשיך להזיע 14-15 שעות. תמשיך להזיע. אבל זה תלוי ברצון של הבן אדם. זה שאומר לנו הקדוש ברוך הוא, ויכוון בטרדת ליבו וגופו בסיבה מן הסיבות, בסיבוב עליה לעמוד במצוות הבורא שציווה האדם להתעסק בסיבות, בעבודת האדמה, חרישתה, וזריעתה, כמו שכתוב, ויקח השם, ויקח אדוני אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, ולהשתמש בשאר בעלי חיים בתועלותיהם, זונותיו, בבניין מדינות והכנת המזונות, להשתמש בנשים, לבוא, להרבות זרע בעולם, ויהיה נזכר על כוונתו. מה הכוונה? שמה אתה עושה את זה? למה אתה נושא אישה? שמה אתה נושא אישה? שאישה בשביל שיהיה לי בני פרו מלות הארץ. אני חייב כדי לפרוט ולבות. הקדוש ברוך הוא אמר, לא תהו בראה, לשבת יצרה. יש מצווה שאני אקיים מצוות פרו ורבו, להביא בנים לעולם. לכן אני הולך בנושא אישה, הרי חיים בצברו ויעסוק בתורה. זה חיים בצברו. בן אדם צריך לזה, בשביל זה הוא נושא אישה. בן שיוגמר לו חפצו, בן שלא יגמר לו חפצו. כמו שכתוב, הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. מה רבותינו אמרו על זה? כל מעשיך יהיו לשם שמיים. ויהיה ביטחונו באלוהים שלם. ולא יזיקנו הסיבוב על הסיבות. לא. הביטחון של זהר. אל תסיר את ביטחונך מבורא עולם. שכל הזמן ביטחונך יהיה בו יתברך. שהוא בעצמו מסבב את כל הסיבות. להבאת תרפו בהן שום דבר. לא הסיבה היא המביאה לך, אלא בורא עולם. רק אמר הקדוש ברוך הוא, חייב שתהיה סיבה. אבל גם בלי סיבה יכול להביא. כשהוא מכוון בהם בליבו ומצפונו לשם שמיים. הכל לקיים את מצוות השם לוקם. בל יחשוב כי תרפו מועמד על סיבה ידועה. ואם לא, אז לא, לא חלילה וחס. גם בלי זה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, פרנס את האדם. אז דברים פלא פלאות. והסיבה האם ממנה לא יבוא בסיבה אחרת. אבל יפתח על האלוהים בתורפו וידע כי הסיבות אצל כולן, אצל הבורא שוות. כל הסיבות שוות אצל בורא עולם. זה לא, אם היה זה, אז היה יותר טוב. לא. הקדוש ברוך הוא רק שם לך את הסיבה הזו, אבל אין הכי נמי יכול לתת לך גם מדרך אחרת. אתה חושב שרק בציור אתה, אם לא הייתי צייר הייתי מתפרנס, איך אני אתפרנס? תגיד, שוטה שבעולם, חסר לשם יתברך דרכים, איך לפרנס, איך להביא לך את תרפך. ודאי, הקדוש ברוך הוא מטריף, נותן לאדם, כלומר, טרף נטל לרעב, יזכור לעולם בריתו. כי הסיבות כולן אצל הבורא שוות. יטריפהו במה שירצה מהן, ובעת שירצה, ומאיזה עניין שירצה. כמו שאמר הכתוב, כי אין לשם מעצור להושיע ברב או במעט, ואמר כי הוא הנותן לך כוח, וידעת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כל אחד לפי מה שהקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא לא ירצה, אז פתאום אתה תקבל, תלך, תעשה עבודה אחרת. אם השם רוצה, פתאום, אתה סוגר, פתאום. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן בלבך בצורה כזאת. ואמר, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. שאדם לא יחשוב, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל. לפעמים בן אדם חושב, מה פתאום? אני מצליח, אני זה, שום דבר. והוא לא מצליח.
וחושב שבכוחו זה. הרבה אנשים ראינו שיהלכו אנחנו ואנחנו ואנחנו, בסוף טרח שעברת. קדוש ברוך הוא שבר. למה להראות שכוח של בורא עולם בעצם הוא עושה את הכל, לא האדם עצמו. אבל כמובן ביטחון שאנחנו מדברים עכשיו, בלי האמונה, בלי האמונה חסר כל. אם האדם אין לו את האמונה, חס ושלום, הוא לא יודע שבורא עולם משגיח על כל צעד ושעל של האדם, אז מה שווה הביטחון שלו? איזה בוטח בעצמו, בוטח בכוחו, בוטח בשכלו, בוטח בכספו. צריך שאדם יאמין בבורא עולם. הבסיס הראשוני, יאמין. אמנם ראיתי, חפץ חיים כותב משהו. משהו, ראיתי וממש השתוממתי לראות את הדבר הזה, אבל הוא כותב חפץ חיים. שואל חפץ חיים, מדוע באמת, למה משיח לא מגיע? כך אומר חפץ חיים. למה משיח לא בא? כל כך מתמם. מה, מקודם הגאולה מיד, אחרי 70 שנה כבר נגלו. אנחנו כבר קרוב ל-2000 שנה. עוד מעט 2000 שנה בגלות. כמה? כמה צריך? למה ריבונו שם כל כך, עד כדי כך, מתמהמה? אומר החפץ חיים, כותב החפץ חיים מפורש, מדוע לא בא המשיח? כי לא חיכו, לא חיכו לו היום. כך אומר. היום, אם בקולו תשמעו, אומר החפץ חיים, כי לא חיכו לו היום. מה פירוש? לא חיכו לו היום. תגיד, אתה מאמין שהיום יבוא המשיח? תשמע, מאמין, אבל תשמע, גם יבוא מחר זה טוב מאוד. יום יבוא מחרתיים, יבוא השבוע, יבוא עוד חודש, מצוין, כסלו, חנוכה זה מצוין, טוב מאוד, נדליק אורות של חנוכה לכבודו והכל. כן, כן. תגיד, היום אתה, תשמע, אני לא יודע, היום קמתי בבוקר, לא יודע, ראיתי את השמש, ראיתי את הירח, ראיתי את זה, אבל תגיד, אתה מאמין עכשיו שהמשיח מגיע? אתה מאמין? אומר החפץ חיים, המשיח לא הגיע, כי עדיין עם ישראל אין להם את האמונה הזאת שהיום אם בקולות שמו, היום, הרגע, הרגע. וברגע, ואם היה באמת, הייתה אמונה לאדם, ליהודי, לעם ישראל, הייתה אמונה, לפחות הרוב, היו מאמינים שהרגע מגיע המשיח, הוא יבא מיד. כך אומר החפץ חיים. המשיח לא בא מכיוון ש... תשמע, היום אני לא יודע מה בדיוק, בדיוק היום, אולי מחר, אולי מחרתי, אולי בעוד שבוע, אולי זה ראש חודש כסלו, אולי בעזרת השם, מה? תשמע, לא, ואם לא, אז בא בחנוכה. האמונה רפויה. לא חיכו לו, לא מחכים לו, כי מחכים אנחנו לך. כי לשועתך קיווינו וציפינו כל היום, אין לך את הציפייה. זה אחד מהדברים ששואלים את האדם בשעת הדין. ציפית לישועה? תגיד, ציפית לישועה. מה זה ציפית לישועה? ציפית לישועה פירושו של דבר שכל שנייה ושנייה אתה מצפה לו לישועה שלו. הרגע. זה הפירוש ציפית. לא, ציפית לישועה. כן, יבוא, יבוא. מה? אני מאמין. ודאי מאמין. אם מתממה, חכה לו. מה עכשיו מתממה? לא. ציפית לישועה שהרגע, הרגע הזה, אתה מחכה לבואו של משיח צדקנו. הוא אומר, כי היום לא חיכו לו. ואם עם ישראל היה מאמין, מקווה שהיום הוא בא, כן יבוא. כך כותב, כך כותב החפץ חיים. אם עם ישראל יאמין שהרגע הוא בא, הוא יבוא ברגע. אבל אין, לא כל כך מאמינים. צריך לתכנן איך יהיה בדיוק, איך יבוא, איך זה. להאמין שמה הבעיה?
הבעיה, הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע. ברא את הטבע. מה זה הטבע? כל מה שיש מדברים הגשמיים בעולם. זה הים, היבשה, ההרים, הפרחים, הזרעים, הזה, הבהמות, החיות. זה הכל טבע. מה? תגיד, נשאל אותך, זה יכול, זה משתנה? לא. מחר בבוקר אותו הדבר, כשנקום, אותו הדבר. יש משהו, אין איזה התחדשות בנושא של הטבע. אין, זה לא, אין איזה התחדשות. הים נשאר אותו הים, היבשה נשאר אותו, ההרים נשאר אותם הרים. לא, פתאום קמנו בבוקר, כל ההרים, שהכל נהיה משטח אחד. וואה, מה אתה אומר? תסתכל. מה, הים? הים הלך רחוק, רחוק. פתאום נהיה עוד מדינה. אנחנו יכולים להקים עוד מדינה. הלך רחוק הים. לא, לא. אנחנו קמים בבוקר, רואים את אותו הים, רואים את אותם הרים, רואים אותו כביש, אותם בתים, אותם... מה זה? אז אנחנו התרגלנו ונכנס בנו משהו של התיישנות. אנחנו התיישנו. שזה מה שיש. והכתוב מפורש, אנחנו המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. גם המעשה בראשית שאתה רואה, אל תחשוב שזה טבעי, וזה מה שצריך להיות. לא. הקדוש ברוך הוא חידש את זה, רק אתה לא רואה. אתה לא רואה, אתה צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא חידש את הבריאה שלו היום. ברוך אתה השם יוצר אור ובורא חושך עושה שלו. יצר, עכשיו השמש יצא, הקדוש ברוך הוא נתן לה לצאת. ואם לא חידש אותה, לא הייתה יוצאת. אבל מה? מכיוון שאנחנו רגילים והוטפע בנו, שכל יום אנחנו קמים ורואים את אותו הדבר, רואים את השמיים, רואים את הארץ, רואים את זה. אז מה? זה טבעי כבר. זה הפך להיות טבעי אצלנו. זה קשה מאוד. אבל זה כותב גם האמרי אמת מגור, וגם היה איזה צדיק אחד שהכרתי אותו. היה לו, יש מאפיית בריזל, זה שלו. הוא היה עושה חלות, הוא עושה את מאפייה של בריזל. זה מאפייה ידועה מאוד פה בירושלים. הייתה שנים, 70 שנה. לא יודע אם היום היא קיימת, אני לא יודע בדיוק. אבל בכל אופן, מאפייה שהיא... אז היה בעל המאפייה, זה אדם קדוש. אני הכרתי אותו. אדם קדוש ממש. ממש, זה היה איש חסד וקדוש. ממש, זאת אומרת, גם כשהיה עושה תחלות כל הזמן, היה פיו ממלמל דפים של גמרא. ממש. גם כשהיה עושה תחלות, עושה את העיצה ושמחה וטוב לבב, היה כל הזמן גמרות, גמרות, כאבא. ממש. והיה לו קביעויות של תורה, משהו, אי אפשר לתאר את הקביעויות של התורה שלו. וזה, הצדיק הזה קראו אותו רבי זלמן בריזל. אח שלו היה גר פה מול הישיבה, גם צדיק קדוש עליון, ממש מזכה הרבים גדול, רבי אליעזר בריזל. היה זקן, היה כמה, אלה שמהדור הקודם היו רואים אותו כמה פעמים שהייתי ככה, כשהיה כבר זקן, כבר בגיל 100 שנה כמעט, אז ככה הייתי נכנס, הייתה לו אהבה גדולה מאוד, זה ממש אהבה גדולה, רבי אליעזר, אז זה אחי, רב זלמן, זה רב זלמן הזה. הוא היה תמיד אומר שבעצם, וגם האמרי האמת, בדיוק זה המילים שלו, שראיתי אחר כך, שבגשמיות, בעצם, אתה יכול, קשה מאוד, כאילו לא להאמין, אלא שזה משתנה, יהיה משתנה, לא משתנה, בגשמיות. האדמה זה אותה אדמה. הירח זה אותו ירח, השמש זה אותו שמש, החורף זה אותו חורף, הקיץ זה אותו... ככה. זה בן אדם כבר הוטבע בו, עצים זה אותם עצים, עץ הפרסק יוציא הפרסק, עץ תפוחים, הכרם יוציא לך, ענבים, זה יוציא לך. זה,
הוטבע. זה טבע. מה פירוש טבע? שהקדוש ברוך הוא, אמנם, הקדוש, אנחנו צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא מחדש את זה בכל יום. המחדש בכל יום, בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. כל יום. הוא מחדש אותם. הוא נותן להם את התוקף. עכשיו תמשיכו, תעשו בדיוק אותו דבר. אבל זה אותו דבר. ובגלל זה אנחנו, קשה לנו להצמיד את עצמנו שבורא עולם עכשיו החליף משהו, ברא משהו. זה בדברים גשמיים. אבל אומר בדברים רוחניים. מה פירוש רוחניים? זמן. בזמן. ברגע הזה, הוא אומר, כל רגע יש לו התחדשות אצל בו. זה משהו באמת עמוק מאוד. אני מאוד נהניתי מהדבר הזה. כל רגע יש לו את ההתחדשות שלו. זה לא אותו רגע שיגיע. זה בכלל רגע אחר. למה? אתה יודע, עכשיו, דוגמה למשל. סתם, הוא מביא דוגמה. הוא בעצמו הביא את הדוגמה הזאת. אומר, מצלצלים לו מהבית, אל תשאל, שמעון עם זה, עם זאב, וזה מתקוטטים, בחיות, וזה נתן לו מכות, וזה. תגיד, זה באותו רגע, נכון? תגיד, האם הרגע הזה זה חייב להישאר אחר כך? לא. הרגע הזה יכול להשתנות, ברגע אחד משתנה הכל. למה? זה רגע אחר. ברגע הזה זה כך. ברגע אחרי זה זה... לא, אל תבוא, זה בסדר, גם מורים התפייסו, התנשקו, התחבקו. מה? רגע אחד אחרי זה. הכל יסתדר. פלא פלאות. זה. רגע אחד. ברגע אחד. אדם, אתה רואה אותו עצוב. תשמע, מה קרה לי? מה זה? פגשת אותו באותו רגע? תבוא רגע אחד אחרי זה. הסתדר לי הכל. מה קרה? הסתדר לי הכל. זה בסדר. בא בן אדם אחד, אמר, בסדר, אני לוקח, אני מסדר את העניין. מה? זה רגעים. אסור לאדם לחשוב על הרגע הקודם. כך הוא אומר. זה משהו עצום. אם אדם יבנה את עצמו בצורה כזאת, הוא היה באמת כזה. זה רב זלמן הזה, הוא היה כזה באמת. כל הזמן, הפנים שלו, קורנות שמחה, ומחייך, ושמח, כל הזמן. הוא עושה את העיסה, הוא עושה את הלחמים, עושה את הזה. אבל מה? כל הזמן בחיוך, בשמחה, וטוב לבב. ממש, באיזה שמחה. למה? הוא אומר שכל רגע, זה בכלל לא קשור לרגע הקודם. אין קשר. ואתה, מה תעשה כדי שתחיה חיים טובים? תמחק את הרגע הקודם בכלל. למשל, הוא אומר, קצת קשה להבין, אבל זה יסוד גדול. אדם יצא מהבית, סגרת הבית, סגרת את הבית, יצאת, לא קיים. אין בית עכשיו, אין כלום. עכשיו זה דבר אחר. זה התפתחות אחרת. דברים אחרים. כך אדם צריך לחיות, אין את הקודם. אתה יודע איך אני אסתדר, אבל יש לי חובות, אבל יש לי זה. תשמע, הרגע הבא זה רגע אחר. תאמין? תאמין, יהיה כך. יהיה כך. וזה המציאות של בני אדם. בן אדם, הרגע הוא עצב. זה בשנייה אחרי זה, בא מישהו, אמר לו, זה פלוני. כן, איזה יופי, מזל טוב, איזה יופי. ברוך השם. מה קרה? רגע, התחלפו הרגעים. כי הקדוש ברוך הוא בורא את השניות. הוא בורא אותם בעולם. ושנייה קודם, זה לא שנייה של אחר כך. לכן, היה לך משהו בשנייה הקודמת, יעציב אותך, חתוך אותה. אין לך שום עניין. העבר, אין. העבר, אין, נמחק, גמרנו, לך, סע. ואז, כשבן אדם מצפה, יש לו ציפייה לטוב, באמת יהיה לו טוב. הרגעים הבאים יהיו מאושרים.
הוא ירגיש אושר בחיים.